ראיתי את זה ואז אמרתי, אוקיי, אני לא אוכל לאכול את הדברים האלה ואני לא אוכל להיות חלק מהניצול הזה. Quite revolting, it was really heartbreaking. אנשים אחרי זה באו אליי בעיניים דומות, איך לא ידעתי את הדברים האלו קודם? To be honest, I think that the animals are just as equal to human beings. They should be.